50 עקוב, צ'ופם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את הסרטון מה בתיק האיפור שלי לצבא. אז כמו שאתם יודעים, לצבא אסור להתאפר יותר מדי. וואו, צריך לעשות את זה מאוד טבעי ורגוע. אז אין לי הרבה איפור שאני משתמשת בו, אז אני עושה כזה כל יום לוק של איפור ללא איפור, הבנתם, כן. אז פה אני בעצם מאחסנת את כל האיפור שלי. התיק הזה הוא בעצם מביוטיקר. הוא מאוד נוח והוא קשיח. דבר ראשון שאני שמה זה כמובן מגבונים להסרת איפור של ביוטיקר. יש פה פצירה של לייף. ויש פה שני לקים, אחד מחזק ציפורניים מקצועי של וואו, שאני מאוד אוהבת להשתמש בו, ועוד אחד זה לק לבן שהוא לא אטום, הוא די שקפקף כזה, הוא ממייבילין והוא מהקולורמה, והוא גוון 51. ואני שומרת גם משייף ציפורניים, למקרה שהציפורניים שלי יישברו, כי אני מתחילה לגדל ציפורניים. אז כן, זה של חברה עדי ביוטי סטודיו, פשוט משהו שמצאתי באחת החנויות ופשוט לקחתי, כי זה היה חינם כאילו. וזה כל הדברים שקשורים לציפורניים, ועכשיו נעבור לאיפור. אז יש לי פה את המייקאפ מוס של ביוטיקר בגוון 03, שאני בדרך כלל מורחת אותו רק על הפיצונים. יש לי פה את המאסקרה של Wet n Wild שקוראים לה מגה פרוטיין. אני אראה לכם את המברשת, היא פשוט מאוד טבעית ומעריכה. יש פה את המאסקרה השקופה לגבות של ביוטיקר כדי לקבע את הגבות. לפעמים אני מקבעת אותם כשהן משתוללות לוטלות. וזה 02, ומי שלא מכיר זה המברשת. יש לי פה את האייליינר טוש של אסנס. כן, זה טוש מאוד דק. הוא עמיד במים והוא לא כזה שחור. יש לי פה את האודם הכי אהוב עליי מאסנס, שהוא בגוון 07, קוראים לו Natural Beauty, והוא פשוט בצבע השפתיים שלי. האחיות שלי גם ממש מתות עליו. הוא מאוד טבעי ובאמת לא שמים לב שאני משתמשת באודם. מדגיש את השפתיים פשוט. ויש לי פה וזלין, כי אף פעם אי אפשר לדעת מתי צריך וזלין, זה כמו לובלו, אבל זה גם להרבה שימושים אחרים. יש לי פה פינצטה. יש לי פה עיפרון לעיצוב הגבות, שאני מאוד אוהבת להשתמש במברשת. ולפעמים, כשמתחשק ואין צבע בגבות או שלא יודעת מה, צובעת אותם, ממלאה אותם. אבל אני כעיקרון משתמשת במסריק. וכן, זה של קרליין בגוון סופט בראון 302. ואני שומרת שני צמרונים, אחד מחודד ואחד לא. אתם יודעים, לניקוי, למקרה שאני מפקששת, אז פשוט לתקן את זה. וזה כל מה שיש לי בעצם, אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא.